כך אמיץ, אחי אמיץ, כן החרק הכי אמיץ שאי פעם תמצאו. פס במבל, עוצבו בקסם במופע פנטסטי, כי זה הדבר הכי טוב שתעשו. הסיפור על גיללת חרק השירותים. חיפושית זבל בשם פבלובה היה נתאב כל כך שנעלו אותו בשירותים של המרתף בתיאטון הזה ממש. אז למה היה צריך לנעול אותו, סם? בגלל שאם הוא יצליח לצאת... כן? הוא ישתלט על התיאטון ולא ירד מהבמה לעולם. זה הכל. זה סיפור מפחיד ממש עלוב, נכון ג'ו? זה לא סיפור, זו עובדה. כן, מה שתגיד. היי באז, ספר את הסיפור על הרוח חסרת היד ובלי הראש שאכלה הכבישים זומבים חיים. באז במבל וג'ו בלו, תראו את המקום הזה! הוזהרת לגבי ייצור זבל רעיל, ג'ו? אתה אומר זבל רעיל, אני אומר שזה... זה נסיקווה. תפסיק לדבר יפנית! יפנית? זהו זה! אני מטיל על שניכם עוד מטלות! עליי? אני לא עשיתי שום דבר! בדיוק! וביקשתי ממך לוודא שג'ו ינקה! אני רוצה ששניכם תנקו את התיאטרון! בטח, הנריקו, אין בעיה. איזה חלק? את כל החלק! הכל! טוב... אנחנו עושים את זה כבר שעות. יש לי רעיון שיכניס קצת עניין. בבקשה, אל תגיד להבק. אנחנו יכולים לבדוק את המרתף ואת השירותים המקוללים. המרתף מחוץ לתחום. אנחנו כבר בצרות צרורות עם הנריקו. טוב, הנריקו הוא שאמר לנקות את כל התיאטרון. אתה צודק. כשחושבים על זה, הוא אפילו ציווה עלינו לרדת לשם. כל כך מפחיד כאן. הוא מאובק. הוא מפחיד. מגניב. מה זה היה? פבלובה. חרק מצחיק. זהו זה, השירותים המקוללים. אתה חושב שפבלובה באמת שם? יש רק דרך אחת לגלות. שום דבר. אפילו לא חיידק. ידעתי שסם המציא את הסיפור על פבלובה. הוא לא קיים בכלל. כן, גם לי זה היה ברור. בוא נלך מכאן. בשם החרקים זה היה קרוב. מדי קרוב. לא פלא שהמרתף מחוץ לתחום. כדאי שנספר להנריקו. אתה צוחק, הוא השתגע ממש רגע לפני שהמופע מתחיל. אתה צודק, חוץ מזה, סגרת את דלת המרתף, נכון? חשבתי שאתה. מישהו אמר, המופע מתחיל? חכו, חכו, בבקשה. לא התכוונתי להבהיל אתכם. למעשה, אתם הבהלתם אותי. אני לבד בשירותים האלה כבר המון זמן. אתה באמת פבלובה? האחד והיחיד. ואני אשמח לראות את המופע הקטן שלך. כן, לגבי זה. אל תגיד לי, אתה מודאג לגבי הכללה? פשוט אנחנו לא בטוחים שלקחת אותך לבמה, זה רעיון טוב. אתם לא מאמינים לסיפור הישן הזה, נכון? טוב. אני בחיים לא אשתלט על המופע שלכם, תראו אותי. אני זקן מדי. כן, בן כמה אתה? 37? זקן אפילו יותר. הרגליים החלשות האלה לא יכולות לרקוד יותר, והקול הצורמני הזה לא יכול לשיר. כן, כאילו שחרק זקן כמו יכול לשבור חרקים פעלולנים כמונו, ג'ו. אני רק רוצה לצפות במופע. גבירותיי ורבותיי החרקים, איזה מופע יש לנו הערב! קבלו פעלולים מדהימים ונועזים כמו שלא ראיתם בחיים מדבור שלא יודע פחד מהו ושל העוזר הנאמן שלו. אשים, אל תעופו כולכם לאור ביחד, זה באז במבל וג'ו בלו! גבירותיי ורבותיי החרקים, תתכוננו להשתגע!
עם באז במבל. באז יעוף מתוך התותח, ינחת על הבמה הגבוהה, ואז יצלול לתוך אצבעון נזלת, ואז ינחת הפוך על האף שלו. נהדר. זה משהו קטן שאני עושה. היי, אתה חבר של באז? משהו כזה. אתה נראה מוכר. כן, אני מכיר אותך מאיפה שהוא. אולי. אוי לא, אתה לא. מוכן באז? כוון. ו... בצ'או. קוראים לי פבלובה, אני ממולדובה, עכשיו כולכם אצלי בכובע, כן. פבלובה! מה קורה כאן? מי יוציא את פבלובה? היי אנריקו, סם, מה קורה? אתם שניכם! אתם ירדתם למרתף! טוב, אמרת לנו לנקות את כל ה... אולי זה לא בדיוק הזמן להתקטנן, באז. הכללה מתגשמת, אוו! אין מצב, סם, זה סתם סיפור טיפשי. הבחור המטופש הזה לא השתלט לנו על המופע. הנה, הוריד אותו מהבמה עכשיו. וואו! מה קרה עכשיו? זה כאילו שיש איזה שדה כוח. לפי הכללה, אף חרק לא יוכל לעלות על הבמה בגלל שדה הכוח. לפחות הקהל אוהב את פבלובה? זה בגלל שהם תחת כשפיו. כל עוד פבלובה ימשיך להופיע, הקהל לא יוכל לעזוב את התיאטרון. אף אחד לא יוכל. קוראים לי פבלובה, אני ממולדובה. עכשיו כולכם אצלי בכובע. כן! אופס. הבלגן בגללכם? תקנו את זה! תן לי לטפל בזה, אנריקו, אני יודע בדיוק מה לעשות. יופי. אז מה התוכנית, באז? אין לי מושג. באז במבל! באז במבל! אז בטי... פשוט היית חייב לרדת למרתף, נכון באז? באתי לעזרה, לא להרצאה. תקבל את שתיהן. עכשיו, איך אוכל לעזור לך? טוב, חשבתי שמאחר שלפי הכללה אנחנו לא יכולים לעלות על הבמה, אולי חפצים יכולים. נשמע לי הגיוני. אז אני אצטרך את האחד המשמע מלוכדים האלה שלך. כבר בא. נסה את זה, באז. זה מקל רואים, מקל סטנדרטי למשיכת אנשים מהבמה. ממש ככה. קול. הוא לא קצר מדי? לא אחרי שתלחץ על הכפתור. למה? מה הכפתור עושה? עכשיו, באז, משוך. מהר. ניסיון יפה. אבל יאמר לזכותו, הזקן הקטן חלקלק. כנראה צריך לחזור לצייר את זה מההתחלה. אתה יודע שזה לא מה שחשוב שתצייר עכשיו. ברור שאני יודע. כן, בטח. מה שחשוב זה לחשוב על תוכנית חדשה איך להוריד את פבלובה מהבמה ולהחזיר אותו לשירותים המרתף. אוקיי. מישהו? לי יש! המבורגר זבל? מעדן שכל חיפושית זבל שמכבדת את עצמה לא תפספס בחיים. אם אתם רוצים להוריד את פבלובה מהבמה, רק תראו לו את החמוד הזה. היי, פבלובה! תפוס! הלו? פבלובה? באז במבל כאן. אני לא יורד מהבמה. יש לנו משהו שאולי תרצה. המבורגר זבל? עכשיו אקח את המבורגר הזבל הטעים הזה למטה על השירותים שבמרתף ואשאיר לך אותו שם. תן לי! תן לי! רק אם תרד מהבמה, פבלובה. אתה תן לי אותו עכשיו! אני מבטיח שאפסיק ממש אחרי השיר הזה! אנחנו לא עושים מסע ומתן עם חיפושיות זבל! מעדן! זה אבוד, באז! אם לא נצליח להחזיר את פבלובה לשירותים שבמרתף, הכללה תימשך לנצח! תראו את הקהל, הוא לא יכול להפסיק למחוא כפיים! ותראו, אפילו ווילי וגולדי מריעים לפבלובה! אם לא תתקן את זה, באז, בקרוב כולנו נהיה תחת כישופו! אוי לא! יש לי רעיון מטורף! מטורף כזה שיכול לעבוד? לגמרי מטורף מהסוג הזה! אם לא נצליח להחזיר את פבלובה לשירותים, נביא את השירותים אליו!
כדאי לך שזה יעבוד, בז. אני עדיין לא מצליח להבין איך אתה מתכוון להכניס את פבלובה לאסלה. התשובה לזה, חרקים, נמצאת מתחת לאף שלנו כל היום. את אותך. היי, פבלובה, אתה חושב שאתה ממש קול, נכון? אין ספק. טוב, אם אתה כזה מדהים, למה שלא תנסה את התותח שלי? או שאתה מפחד. אני נולדתי לבמה. אני לא מפחד משום דבר. אני לא יודע, מנקודת המבט שלי אתה ממש משקשק פה. אני רוקד ראפ, מתחזה אחד. לי זה נראה נהנו הסתמי. ולי. טוב, אתם רוצים את התותח? אני אביא לכם את התותח. אתה מוכן, באז במבל? אני מוכן. כוון. מיד! אש! ותורידי, בטי! לא! כן! התוכנית הזו הייתה לפנים, אז... לגמרי, אתה גאון! תסמכו עליי, אין דבר שהתותח לא יכול לעשות. אני פשוט שמח שפבלובה שוב נעול בשירותים. אין ספק. היי, סם, קח את החולצה שלי. בטח היפלתי אותה כשהיינו במרתף. הרד שנייה להביא אותה.